שלום עליכם, ברוכים הבאים לתוכנית הראשונה של שאיפות גדולות. שאיפות גדולות על שום מה? על שום השאיפות הגדולות שאנחנו בצניעות לוקחים על עצמנו, להסדיר ולשפר את ענף הקנאביס הרפואי בישראל. אנחנו מתפללים שהתוכנית הזאת תהיה עוד כלי במאבק הארוך, שבסופו כל אדם שכואב לו, כל אדם שחולה במחלה קשה, כל אדם שיודע שהקנאביס הרפואי הוא התרופה שלו, כל אדם שמקבל המלצה מרופא להשתמש בקנאביס רפואי, זה יהיה סוף הפסוק, הוא יוכל לקבל את התרופה שלו ולהתחיל לרפא את עצמו, ולא יצטרך לצאת למלחמה כואבת, ארוכה ומייאשת ברשויות שלא בדיוק ברור מה האינטרס שלהם לא להעניק את התרופה הזאת לכלל הסובל. אנחנו יודעים שיש ברקע כל מיני דיבורים, שמה האינטרס הוא רפואי, שמה איזו שמרנות, הזליגה, אותנו כל זה לא מעניין. אותנו מעניין רק דבר אחד, האדם החולה. ואנחנו נשמע בתוכנית הזאת הרבה עדויות של אנשים חולים שאומרים לנו, זה מועיל, תנו לנו לכל הרוחות את התרופה שלנו. עכשיו, קצת היסטוריה לפני שאנחנו מתחילים. השימוש הראשון נעשה בקנאביס רפואי בישראל בשנת 1992. אז בן אדם בן 60 שהיה חולה באסתמה, קיבל את הרישיון להשתמש. כיוון שלא היה מאיפה להביא קנאביס, אז המשטרה הייתה נותנת לו את מה שהיא תפסה בשוק השחור של הקנאביס. עד שנת 2005, משרד הבריאות התיר את השימוש בקנאביס לכמה עשרות חולים, והם גם יכלו לגדל לעצמם את הצמח בבית. בזמן ההוא, שם שכל מי שנמצא בתוך הזירה הזו מכיר, הדוקטור יהודה ברוך, מנהל בית חולים אברבנאל, מונה לתפקיד רופא מורשה יחיד מטעם מערכת הבריאות, לתת רישיונות לשימוש רפואי. באותו זמן מתחיל בחור צעיר בשם צחי כהן, שקראו לו גם פני מלאך, להתחיל להסתובב במחלקות אונקולוגיות בבתי החולים ולחנק קנאביס רפואי חינם לחולים כדי להקל על סבלם. זאת תחילת התחום הזה. ב-2006, אותו צחי כהן שהרגע דיברתי עליו, מקבל אישור מדוקטור יהודה ברוך לגדל קנאביס לשימוש רפואי, כדי לספק את הדרישה שהולכת וגוברת לצמח. עם הזמן הפכה היוזמה הזו לחברה הידועה היום בשם תיקון עולם, שמגדלת ומפיצה קנאביס רפואי ברישיון. היום יש כבר 8 קבוצות נוספות של מגדלים שמנסים להדביק את הביקוש ההולך וגדל מיום ליום. נתונים, על פי נתונים, נכון לשנת 2012 יש בערך 9,000 חולים בעלי רישיון, בשנת 2013 זה כבר עלה למשהו כמו 13,000. באותה שנה, לפני שנה, הקים משרד הבריאות את הסוכנות להסדרת השימוש בקנאביס רפואי, הידועה בשמה היקר, מרוב שיקר להשיג אצלם את האישור הזה. בוועדת הבריאות של הכנסת, בראשותו של חבר הכנסת חיים כץ, שמעו המחוקקים את העדות המרגשת הזו, מאביו של ילד חולה סרטן. למה הילד שלי, שהוא בן 7.5, הגיע לתת משקל, כשאף רופא לא טרח לציין בפניי שהאופציה הזו עומדת גם בפני הילד? למה צריך להגיע לקו האחרון אצל ילדים חולי סרטן? זה לא הגיוני. הילד שלי היה הולך עוד רגע. אור על עצם, זה מה שהילד שלי היה. הייתי בדיון ההוא. הילד בסוף קיבל קנאביס, התחיל לאכול, השמין, עברי, הכל בסדר איתו, אבל הוא כמעט נגמר. יושב ראש ועדת הבריאות של הכנסת, שהוא בולדוזר מוכר מאוד, ויש לו מעט מאוד סבלנות לבירוקרטיה מסכלת, לקח על עצמו את היוזמה להניע ולייעל את התהליך. כל חולה שצריך לקבל קנאביס, יקבל קנאביס. אם חברות התרופות יתנגדו, שיתנגדו. המטרה שלי ושל הוועדה, שמי שצריך יקבל, שמי שלא צריך לא יקבל, ואם צריך לקבל 50,000, שיתנו 50,000. חברת הכנסת תמר זנדברג ממרץ הגישה הצעת חוק שמבקשת להגדיר את הקנאביס כחומר בעל תועלת רפואית, טבעי. גברתי שרת הבריאות, אני רוצה לומר לך, אתם אלה שעושים את הקישור בין לגליזציה לבין המסלול הרפואי. אתם אלה שמונעים מחולות וחולים את התרופה שמגיעה להם בגלל תדמית הסטלנים שהיא לא מוצדקת ולא נכונה ולא עומדת במבחן המציאות. ההצעה הזאת נפלה. חבר הכנסת משה פייגלין of all people היה הבא בתור, הוא הגיש הצעת חוק להרחבת מעגל הרופאים המורשים לאשר לחולים רישיון לשימוש. הוא אמר בעצם כל רופא יוכל לאשר לחולים. הנה פייגלין. תגידו לי, אתם נפלתם על הראש?
מי כאן הלקוח של כל המערכת המדהימה הזאת? משרד בריאות, כנסת, מחוקקים, ועדות. את מי אנחנו אמורים לשרת? את שורות המחקרים של הפרופסורים? מה קורה כאן? זה עוזר, זה חשוב, זה חיוני, ואתם לוקחים את זה מהחולים. מה זה, יש ספק בכלל? טוב, ולא רק האנשים מהקצוות, משמאל ומימין תומכים, גם שרת המשפטים, אמצע בונק. ציפי לבני תומכת בהרחבה והסדרה של תחום הרישוי. תשמעו. קודם כל, אני מאוד בעד הרחבת החלוקה של מריחואנה רפואית. אני כן ביקשתי לקדם איזושהי הצעה שיכלה לאזן את זה, שזה יהיה רופאים שקיבלו הכשרה מיוחדת לכך. אז תגידו כן, אבל יש מתנגדים. למשל, היינו אומרים, הרשות הלאומית למלחמה בסמים בוודאי מתנגדת, כי הם מפחדים וזה. תשמעו את יושב ראש הרשות הלאומית למלחמה בסמים, יאיר גלר. אנחנו בעד קנאביס רפואי, ואני חושב שהרשות למלחמה בסמים מובילה לאורך שנים קו מאוד ברור, מאוד מובהק, של מתן מענה רחב ככל הניתן לכל אדם, לכל מטופל, לכל נזקק. הוא המנכ"ל, הוא לא אוהב. אז אם כולם כל כך בעד, אז איך לעזאזל חולים שצריכים קנאביס רפואי צריכים לעבור כזה מרוץ מכשולים? לפעמים אנשים כל הזמן פונים אליי בגלל הקשר שלי לעניין, ואני שומע כל הזמן סיפורים. אנשים מקבלים לסרטן קנאביס רפואי לאחר מותם. למשל, אנשים צריכים לחכות שנה, שנה וחצי כדי שיתייחסו לבקשתם, ואז כשהם מקבלים, הם רוצים לעשן, נותנים להם שמן, הם רוצים לשתות שמן, נותנים להם עוגיה. נשאלת השאלה, למה זה קורה ככה? למה הכל עקום? ולמה שרת הבריאות, שאני בטוח שכל כוונותיה טובות, כלומר, אני לא שם עליה שום מידה של רוע מכוון, למה היא חושבת שמי שצריך קנאביס רפואי, מקבל אותו במהרה? אני לא מאמינה שיש היום אפילו חולה אחד, שמעוניין צריך ויכול לקבל את הקנאביס ולא מקבל. ואם יש אחד כזה, הוא יודע את הכתובת, מרביתם באים אליי באופן אישי, ואני מטפלת באופן אישי. מעניין אם השרה הייתה יודעת שהקנאביס הרפואי הולך להיות גם תחום עיסוקה, אם הייתה לוקחת בכלל את התיק. איזה תיק טעון הדבר הזה. הנה עורך דין גבי בינט, שלום וברכה. אתה עתרת לאחרונה לבית המשפט העליון נגד משרד הבריאות, שמונע ממך לקבל את הרישיון להקל על סבלך, נכון? נכון. עוד שנייה אני איתך. אבל שואלים אותי עד מתי נשדר את התוכנית הזאת, זאת אומרת, מה האופק שלה, כמה? ואני חושב ששאיפות גדולות תשודר עד אשר כל חולה שהרופא המליץ לו להשתמש בקנאביס רפואי, יקבל את הרישיון ואת צמח המרפא הניסי, כמו שהוא מקבל תרופות קשות ממשפחת האופיאטים, ממשפחת החרטוואטים, והורגות אותו, ותופעות לוואי והתמכרויות, והשם ישמור. כשזה יהיה אותו דבר, אנחנו נפסיק בכיף. למה נפסיק בכיף? כי אנחנו עושים את התוכנית הזאת בהתנדבות מלאה. כל מי שעושה אותה לא מקלף הביתה שקל, וגילוי נאות, חלק מהשותפים בהפקת התוכנית הזאת הם מחזיקי מרשם לקנאביס רפואי, בין אם לעצמם, בין לקרוב משפחתם, ולכן הם מעוניינים להפיץ את הבשורה, כי הם יודעים כמה זה עוזר לאדם הדואב. גבי בינט, אהלן. מה יש לך? 2 פריצות דיסק. פריצות דיסק? כן. אז הם מקבלים קנאביס? כל עם ישראל עכשיו יש לי פריצת דיסק. יש לי 2 פריצות דיסק 12 שנה, וטופלתי בכל מיני תרופות, וטופלתי בדיקור סיני, וברפלקסולוגיה, ובפיזיותרפיה, ובמה שאתה לא רוצה, ווליום וכל מיני דברים כאלה. הכאבים נשארו, הפריצות יוצאו. איזה תרופות לקחת, נגיד, מאיזה תרופות חריפות לקחת? עכשיו, בשנה האחרונה, כל תרופה אופיאטית שאתה רואה לנכון. מה זה אופיאטית לצופנו שאינם יודעים? תרופה שמבוססת על אופיום. על אופיום. זה נגזרת של הרואין, אם אני לא טועה, בצורה מסוימת, אבל... מה זה עשה לך? תופעות לוואי. מה? בחילות, נדודי שינה, עצירות. תופעות לוואי לא סימפטיות. עצירות זה הכי גרוע. כן, זאת הבעיה, אתה לוקח תרופה ומקבל תופעת לוואי, ואז אתה צריך לקחת תרופה אחרת בשביל להתגבר על התופעת לוואי, אז הפסקתי לקחת. אז מה אומרים לך בארץ? בארץ הלכתי לרופאה ידועת שם, והיא בדקה אותי ושלחה אותי, ומיפוי עצמות ובדיקות דם, וההיסטוריה הרפואית שלי מלפני 12 שנה, ואז התחילה לרשום לי תרופות, וכמו שאמרתי, התרופות גרמו לתופעות לוואי, עזרו לכאבים, אחת ב-20%, ב-30%, ב-40%, לא הורידו ממש את הכאבים. התרופות האלה גם הבעיה שלהם שאתה פשוט צריך להתחיל לקחת אותם יותר ויותר.
אני לא הגעתי למצב הזה, כי אני לא מוכן להגיע למצב הזה. ואז המליצה לי על קנאביס רפואי, באפריל, לפני 8 חודשים. טלפון, ולא מתיקון עולם, אלא מבית חולים פסיכיאטרי אברבנאל, יש לך שמן קנאביס, זה מה שאישרו לך. תבוא לקחת שמן קנאביס. מה יש לך לעשות עם שמן קנאביס עכשיו? אין לי מושג מה יש לי לעשות. אני ניסיתי פעם אחת שמן קנאביס באמסטרדם, חוץ מצרבת, זה לא עשה לי שום דבר. וקראתי קצת באינטרנט, זאת אומרת, את רוב החומרים שיש בקנאביס, כולל THC וכל שאר התרכובות, אין בזה, יש בזה איזה 2 תרכובות, מואכים זרעים, מערבבים את זה עם שמן זית, ואתה אמור או לטפטף את זה מתחת ללשון, או להשתמש בשימוש הפומי, ככה הם קוראים לזה. אתה הגשת עתירה לבג"ץ, זאת אומרת, תנו לי לעשן קנאביס. תנו לי את מה שהרופאה רשמה, הרופאה רשמה פרחים לקנאביס רפואי, הרופאה מן הסתם יודעת מה היא רושמת, לקחת את זה ממקום שהיא אמרה, תנו לי את מה שהרופאה רשמה, אני 8 חודשים, עשרות טלפונים מכתבים. התגובה שלהם הייתה כמובן שלילית, לא לתת לי את זה. א', הם כותבים, כבר קיבלת רישיון לשמן. אברי, עד היום לא קיבלתי רישיון, רק בוא נהיה כנים, לפני חודש וחצי הוא דיבר איתי, לא קיבלתי רישיון, גם את השמן לא קיבלתי, שום דבר לא קיבלתי. ובית המשפט החליט עכשיו שזה יידון בפני הרכב של 3 שופטים, מה שיכול לקחת יום, חודש, 3 חודשים, בינתיים אני אמור להמשיך לקחת בינתיים 2 שמן חביבי, 2 שמן, תודה רבה לך. אם ייתנו לי אותו. אם ייתנו לך אותו. ואם לא, שמן קוקוס תמיד עושה טוב. אם אתם מחפשים את התור הארוך ביותר במדינת ישראל, חפשו במרפאות הכאב של בתי החולים. שם תחכו בין חצי שנה לשנה וחצי כדי לראות רופא כאב. למה זה קורה? מכיוון שהרבה אנשים שמבקשים לקבל רישיון או המלצה או מרשם לקנאביס רפואי מתנקזים למרפאות האלה. הנה אחת הנשים שעומדת באומץ מול נחשולי המבקשים מבית החולים איכילוב, הדוקטור ברקת שיף קרן. אהלן ברקת. היי. מה נשמע? בסדר, תודה. מציאות קשה את עובדת בה, נכון? כמה היום ההמתנה הממוצעת לשירותייך? באיכילוב 8 חודשים, במכבי 6 חודשים. אני לא אוהבת לקרוא לחולים סטלנים, לא למיניהם ולא לסוגיהם, ובשום פנים ואופן לא מתייחסת. אני חושבת שכאב, מעצם הגדרתו, הוא חוויה סובייקטיבית, ולכן אני לא יכולה להגיד לבן אדם, בוא נבדוק. זה מאוד עוזר לכאב. למה? לא יודעים למה, אבל זה מאוד עוזר לכאב. באיזה אופן? התיאור שהכי מדויק בקשר לקנאביס וכאב, זה כאילו מרחיק את הכאב. הכאב קיים, אפשר לסבול אותו. תגיד שאני חולה, אני באה אלייך, אומר, דוקטור ברקת שיף, אני כואב לי. את אומרת לי ישר קנאביס, או קודם אומרת לי שורה של תרופות אחרות? אני אומרת שורה של תרופות אחרות, כי זאת המדיניות של משרד הבריאות במדינת ישראל. במציאות אוטופית, מה היה קורה? במציאות אוטופית יש כאבים שהייתי אומרת לחולה, ישר קנאביס רפואי. ואנחנו יודעים אגב שמשרד הבריאות רוקם הצעת ממשלה שתגיד שהקנאביס הוא הקו הטיפולי האחרון, אחרי שניסו הכל. זו הצעה טובה? זאת הצעה גרועה. הבעיה שגם חלק גדול מהתרופות הן תרופות שלא הייתי נותנת אותן לחלק מהחולים. אני מקבלת המון תשובות ממשרד הבריאות, החולה לא עבר, לא מיצה הליכים. לא מיצה הליכים, לא מיצה טיפול תרופתי. ויש אנשים שלא יכולים למצות טיפול תרופתי. כי אופיאטים מדכאים את הנשימה, עושים עצירות, עושים בחילות, באנשים מבוגרים הם מבלבלים אותם. תרופות נון סטרואידליות כמו וולטרן, ארקוקסיה, יסלחו לי כל חברות התרופות שאני לא מונה את השם של התרופות שלהם, אבל יש מנעד עצום של תרופות נון סטרואידליות. אלה תרופות שברובן מעלות לחץ דם, גורמות לאולקוס, פוגעות בכליה, פוגעות בכבד. וקנאביס רפואי לא עושה שום דבר רע? קנאביס רפואי, עד כמה שאנחנו יודעים, שוב פעם, אין את ה-evidence based, לא עושה דברים רעים. הקנאביס בכלל עובר מטאבוליזם בכבד, אבל הכבד שלנו לשמחתנו הגדולה, יכול לטפל בהמון המון המון דברים, ובהמון המון תרופות, מבלי שהוא יגרום לנזק. אין לנו הוכחה לזה שקנאביס גורם לנזק. את יודעת לזהות אנשים שימוש בקנאביס יכול נגיד להדליק אצלם מחלת נפש כמו בורדרליין, או כל מיני כאלה, את יודעת להגיד מי אלה? בוא נגיד ככה, זאת התפיסה שקנאביס יכול להדליק מחלת נפש. היא לא נכונה? זאת הנחה שמופרכת בהמון המון המון מחקרים סדרתיים. וואלה.
אומרים לי אנשים, כולל שר חשוב שעוסק בעניין, שעמדתו נקבעה כאשר קרובת משפחה שלו ישנה יותר מדי כנראה בהודו ונדלקה אצלה המחלה. יכול להיות שישנה יותר מדי בהודו ונדלקה אצלה המחלה, אבל יכול להיות שגם אם היא לא הייתה מעשנת, הייתה נדלקת לה המחלה. אני שמעתי לא מזמן, הייתי בכנס על קנאביס, כנס של פסיכיאטרים, ואחד הפסיכיאטרים הציג את העובדה שיש היום יותר ויותר אנשים שמעשנים או משתמשים בקנאביס רפואי, או בקנאביס בכלל, כי אין הבדל בעצם בין קנאביס רפואי לבין קנאביס לא רפואי. אוקיי. והיום גם הקנאביס שאנחנו יודעים להפיק, הוא מכיל הרבה יותר חומרים פסיכואקטיביים, הרבה יותר ריכוזים יותר גבוהים של THC ו-CBD. CBD זה לא פסיכואקטיבי, אבל יותר... אוקיי. ואין עלייה באחוז שכיחות, כאילו, בשכיחות מחלות. זאת אומרת, יש עלייה בכמות המעשנים ואין עלייה בכמות מחלות הנפש. כן. וואו. אין לי אג'נדה סודית. אין לך אג'נדה סודית. אבל אני חושבת שקנאביס, אז נזק שהוא יכול לגרום הוא מזערי, לעומת תרופות אחרות שאני נותנת ביד מאוד מאוד חופשית. דוקטור ברכת שיף קרן, תודה רבה רבה לך. בואו נראה כמה אנשים שמקבלים קנאביס רפואי בתחנת חלוקה, שיספרו לנו איך החומר הרפואי הפלאי הזה משפיע על חייהם. צילמה אותם העורכת שלנו, בבקשה. אני סובלת משתי פריצות דיסק בגב ודלקת באגן הכרונית. לפני זה הייתי בן אדם חי מת. הייתי רוב היום במיטה, גם מבחינת תקשורת בין אישית לא כל כך היה לי. סבלתי מכאבים נורא חמורים, לא הייתי מסוגלת ללכת. והקנאביס פשוט אפשר לי לקום מהמיטה וללכת על שתי הרגליים. הוא היה מין אור בקצה המנהרה, הוא נתן לי אוויר לנשימה. כל פעם קצת יותר, קצת יותר. היום אני כבר מטופלת 2 והחיים שלי פשוט התהפכו 180. היום אני כאילו קמה בבוקר והאחריות חזרה לי לחיים. אני יכולה לשלוט בחיים שלי במקום שהגוף ישלוט לי בחיים. I have 3 חוליות למטה בשדרה crushed, שברות לגמרי, ורוב היום זה מרגיש כמו ברק בגב. קשה ללכת בכלל, ולשכב בלילה ולקום בבוקר, נורא. וקשה ללכת, ועכשיו זה הרבה יותר קל, לגמרי. חיים אחרים, it's a new life. אני סובל מכאבי גב כרוניים, ובעבר הייתי צריך בשביל זה כדורים, וכיום אני משתמש רק עם הגראס הרפואי. הקנאביס השפיע בצורת השינה, בצורת ההתעוררות, ביום-יום, מבחינת כאבים, הניידות. כל היום הוא הרבה יותר קל ויותר רגוע. אני חולת סרטן שד מזה למעלה מ2 בזמן הטיפול הביולוגי הגעתי למצב שהרגשתי יותר מתה מאשר חיה. התחלתי לקבל טיפות של קנאביס. אני בן אדם מתפקד היום ב100%. אין לי מילים לומר כמה זה עזר לי. אני לא משתמשת בשום תרופות. אין לי כאבים, יש לי כאבים רגילים שבן אדם רגיל יכול לחיות איתם. פשוט תחזיר אותי לחיים. אנחנו מארחים עכשיו בשמחה את חבר הכנסת חיים כץ, שלום וברכה, יושב ראש ועדת עבודה, רווחה ובריאות בכנסת, שאצלך בוועדה נערך הדיון שמי שמסתובב בתחום. הדיון הדרמטי שבו הכריזה שרת הבריאות והכריז משרד הבריאות על שורה של הקלות, ומעניין מה באמת קורה עם ההבטחות האלה שניתנו אז בוועדה. נכון לעכשיו, כנראה שהחלק הארי לא מומש. למה החלק הארי? למה הם דיברו על עד סוף שנת 2013 שיהיו כ-20,000 אישורים. כן, כמה יש? ונכון לעכשיו יש מעל 13,000. יש מעל 13,000 אישורים, והגדילו את מספר הרופאים ל-20, כמו שדיברו. יחד עם זה, כנראה זה לא מספיק. אבל הגדילו באוונטה, אתה יודע שהגדילו באוונטה. ואז פניתי למנכ"ל משרד הבריאות, והוא בימים האחרונים העביר מכתב למנהלי קופות החולים, והוא מבקש רופאים קהילתיים, שרופאים קהילתיים יאשרו, והוא התחייב לי אפילו שעד סוף שנת 2013 יהיו לפחות 30 מאשרים. 30 מאשרים.
יש את החוק של פייגלין שנפל בינתיים. דרך אגב, החוק של פייגלין לא נפל, זה חוק של פייגלין ושלי, ונכון לעכשיו, הוא הוקפא לצורך העניין מאחר... אתם ביקשתם משהו שהוא מרחיק לכת מדי, נכון? שכל רופא יוכל לאשר, יהיה קרחנה מטורפת. נכון, זה מופרז. טעות, רצינו יותר מדי, הלכנו בדרך סבלנית, הבאנו את זה ב4 שנים, מ-400 מקבלים בעלי זכות רישיון ל-13,000 ומשהו, בעלי זכות רישיון. היינו צריכים להמשיך בדרך, היה לוקח עוד שנה וחצי, ואז כל מי שהיה צריך את זה באמת, מבחינה רפואית, היה מקבל את הרישיון. תגיד. אצה לנו כנראה הדרך, צריך לחזור למסלול נורמלי, וללכת ולהגדיל את זה טיפין, ואם נעשה את זה בעוד 3,000, עוד 4,000, עוד 5,000 לשנה, ייקח עוד שנה, כולם יקבלו מזור. אני יודע שאנשים סובלים, הם לא מקבלים את התשובות, מאחר והלשכה שלי הפכה להיות מעין כתובת, אתה יודע, הכתובת שכל מי שיכול, ואנחנו נוגעים בנושא פרטני, ואנחנו בחלק מצליחים, ובחלק אנחנו לא יכולים לפרנס בכבוד. תן לי את ההתרשמות שלך, האישית הראשונית, ממגע הראשון עם התחום הזה של הקנאביס הרפואי. תשמע, ראיתי כל מיני אנשים שסובלים, כל מיני הלומי קרב, כל מיני אנשים שקודם כל מהצבא, קרה להם מה שקרה להם מזה המדינה שלחה אותם. ראיתי אנשים שלא בריאים במיוחד. והם מבקשים מזור והם מעלים את צעקתם, וראיתי גם את הרופאים שהם לא כל כך ששים לעזור. אחד המודלים שמציעים עכשיו, מציעה הממשלה, זה שכל המגדלים ייתנו את כל הקנאביס שלהם לחברה אחת, שראל, חברה פרטית לחלוטין, לא ברור למה הם זכו בלי מכרז לקבל את זה, אבל נגיד יש קשרים זה טוב, אנחנו בעד, והם ימכרו את זה הלאה. שזה הפוך ממה שקורה עכשיו בקנדה. אתה יודע מה קורה בקנדה? ספר לי. בקנדה ניסו את המודל הזה ואמרו, לא, המודל הזה לא טוב. מעכשיו, וזה קורה מתחילת 2014, המדינה, קנדה, נותנת רישיון לבן אדם, והוא הולך ישירות למגדל של מה שטוב לו, ולא מה שטוב למדינה, ואין גוזר קופון באמצע. אפשר לעשות מה שקורה בהולנד. בהולנד אתה מגיע לבית מרקחת, עם מרשם רופא, ואתה מקבל. כמו כל תרופה אחרת. אבל הולנד זה לא כל כך דוגמה טובה, כי שם אתה לא בכלל צריך לדבר... אתה הולך לקופי שופ. אתה הולך לקופי שופ, ואתה יכול לקחת מה שאתה רוצה. אבל מה קורה עם ייצוא? שהרי עכשיו, מה שקורה, אני לא יודע אם אתם יודעים, שמכל רחבי העולם פונים למגדלים כאן שהתמחו ויצרו באמת זנים מיוחדים, ואומרים, תמכרו לנו, למשל ממשלת צ'כיה מתקשרת לממשלת ישראל, ואומרת, תמכרו לנו את הגראס שלכם, את הקנאביס שלכם. מה ממשלת ישראל אומרת? לא. לא, ממשלת ישראל לא אומרת לא, יש היום... משרד הבריאות אומר לא. בסדר, זה לא הממשלה. שר החקלאות אומר כן. אומר כן. שר החקלאות אומר כן, הוא בודק את העניין, ואני מכיר את יאיר שמיר. מכיר את יאיר שמיר, שר החקלאות, שהוא חושב שהמטרה צודקת, וזה טוב לחקלאים במדינת ישראל. והוא יודע משהו על ייצוא האיש הזה. והוא יודע על ייצוא, והוא יודע בכלל, ואני אומר לך שזה ייקח קצת זמן, או הרבה פחות ממה שאנחנו מדמיינים, ויהיו פה חוות שיגדלו וייצאו קנאביס רפואי לרחבי העולם. בשם הרופאים חבר הכנסת חיים כץ, שהשם ישמור את צעדיך. תודה רבה רבה. תודה רבה לך. נפנק אתכם בתוכנית הזאת שלנו במחקרים על הקנאביס שנערכים בכל העולם, במיוחד בישראל, וגם נספק לכם ידע מדעי תיאורטי על איך העניין הזה עובד, ואנחנו עושים את זה יחד עם צחי קליין, אהלן. פעם במאי עשינו ביחד את הסרט גראס באישור רופא. גילוי נאות, היום חוקר קנאביס בלימודי הסביבה באוניברסיטת תל אביב, נכון? נכון מאוד. ספר, אז מה, כל הקנאביס הזה, למה הוא פועל? אז קודם כל בשורות טובות. לפני שבועות מספר חוקרים מהמכון הלאומי לבריאות בארצות הברית, פרסמו סקר גדול על כל המחקרים שנעשו עד כה, והם קובעים שהמערכת האנדוקנבינואידית, איזון המערכת האנדוקנבינואידית משפיע כמעט על כל המערכות הידועות לאנושות. כבר בשורה משמחת אפילו... מהי המערכת האנדוקנבינואידית? שאנחנו צריכים לאזן אותה כדי להשפיע לטובה על שאר המערכות. אוקיי, מה היא עושה? מה היא עושה? המערכת הזאת אחראית, היא מערכת הגנתית ביסודה, והיא אחראית קודם כל על רגיעה, אכילה, שינה, שכחה והגנה על המערכות הנוירולוגיות שלנו. זאת אומרת, כבר בהתפתחות התינוק, המערכת הזאת פעילה, והיא אחראית על התפתחות המוח. היא אחראית על התפתחות היכולת לאכול ועל האכילה, על תיאבון, על שינה, רגיעה
כמו שאמרתי, הגנה על פעילות נוירולוגית וגם שכחה. ושכחה זה עניין חשוב מאוד כשאנחנו מתעסקים באנשים שיש להם פוסט-טראומה למשל ולא שוכחים שום דבר. נכון, שכחה זה חשוב גם למי שאין לו פוסט-טראומה, זה חשוב בכלל, כי אנחנו תמיד מדברים על זיכרון, אבל כן. אם היינו זוכרים את כל מי שפגשנו היום ואתמול וכל דבר שראינו, המוח שלנו היה מתמלא ומתפוצץ אולי מרוב מאוד. וגם אנחנו יודעים שמי שמגזים בשימוש בקנאביס לוקה בשכחה, בשכחה לטווח קצר. שכחה זמנית. אני אפרט עוד טיפה, יש לנו שני סוגים של קולטנים קנבינואידים, קראו להם קולטן 1 וקולטן 2, שיהיה קל. הקולטן הראשון נמצא כל הזמן בעיקר במוח, הקולטן השני מתעורר היכן שיש בעיה, מחלה, איזושהי דלקת בגוף, איזושהי בעיה כזאת. כשנותנים קנבינואידים שמפעילים את הקולטן, זה מטפל באותה בעיה מקומית. עוד גילו חוקרים שחוסר בפעילות של המערכת האנדוקנבינואידית מתגלה במחלות שונות, מחלות פסיכיאטריות למשל, מצאו שם, חיפשו ומצאו שהמערכת עובדת בחסר. כשמוסיפים קנבינואידים, המצב משתפר מאוד. זאת אומרת שקנאביס הוא רעיון טוב לאנשים שחולים במחלות פסיכיאטריות? דיכאון למשל. קנאביס יכול מאוד לעזור בדיכאון, ומצאו אצל אנשים בדיכאון חוסר בפעילות במערכת האנדוקנבינואידית. אני מכיר אנשים שקנאביס מכניס אותם לדיכאון ולפרנויה. דיכאון ופרנויה, שני דברים שונים. אוקיי. אבל שימוש יתר, עוד פעם, צריך הכל במינון. שימוש יתר יכול לגרום אולי לתופעות לא נעימות, כמובן הן חולפות אחרי זמן מאוד קצר. מחקרים מהשנים האחרונות, מה שהחוקרים האלה שציינתי בהתחלה הראו, שקנאביס מפחית כאבים, משפר תיאבון, מוריד לחץ דם, משפר מצב של סוכרת, מטפל בטרשת נפוצה, ניוון שרירים, טורט, כל המחלות הנוירולוגיות בעצם, שזה כולל גם אלצהיימר ופרקינסון, דלקות שונות בגוף, דלקות מפרקים, שינה, דיכאון, כמו שאמרנו, פוסט-טראומה וגם בסרטן. יש מחקרים מאוד מעניינים מהשנים האחרונות, שהחומרים הפעילים בקנאביס משפיעים על גידולים סרטניים. תודה רבה, צחי קליין. ובעוד עולמנו סביב הקנאביס כאן כמרקחה, העולם סוער עוד יותר, מדינות רבות, מקלות, לגליזציה, מאבקים, עניינים. כדי לזכור את כל מה שקורה בעולם, מגיע אלינו עורך המגזין קנאביס, אורן ליבוביץ'. אהלן, אהלן. אהלן אברי. מה שלומך? בסדר גמור. ספר לנו סיפורים. היום אנחנו נדבר בעצם על המהות של הקנאביס, ואתה יודע, אנחנו מנסים להסביר ולשכנע את האנשים, את המערכת הבריאותית, שהקנאביס הוא אכן תורם לבריאות, ואכן יכול לעזור במגוון מחלות. כולנו נולדנו לתוך עולם שבו הקנאביס הוא לא חוקי, אז מבחינתנו זה משהו שהוא מובן מאליו. אבל למעשה עד לפני 80 שנה, ולאורך אלפי שנים בהיסטוריה, הקנאביס היה תרופה כבר. לפני שהיה אקמולים ואנטיביוטיקות ותרופות כאלה, הוא שימש כתרופה. לפני 80 שנה, אפילו בארצות הברית מכרו סירופ שיעול לילדים שהיה עשוי מקנאביס. כך שהסיבה לזה שהוא לא חוקי, היא לא סיבה, זה לא בגלל שהוא מזיק לבריאות, אלא מסיבות אחרות. מה הן? יש המון תיאוריות בנושא הזה. בגדול, אם אנחנו מסכמים את זה, מדובר באינטרס, קשה להגיד אינטרסים, סיבות כלכליות, תעשייתיות בעיקר. הקנאביס, מעבר לשימוש הרפואי שלו במשך אלפי שנים, בעיקר שימש לתעשייה. כל החבלים, המפרשים של הספינות של נפוליאון, מלא מוצרים היו עשויים מקנאביס, שהכינוי שלו הוא המפ, הוא קנאביס ללא השפעה פסיכואקטיבית בכלל. ג'ורג' וושינגטון, נשיאה הראשון של ארצות הברית, גידל בעצמו קנאביס. בהרבה שנים בהיסטוריה חקלאים היו מחויבים בחוק לגדל קנאביס בשביל התעשייה. כשהקנאביס הוצא מהחוק, בשנת 37 בערך בארצות הברית, נוצר מחסור חמור בקנאביס, והממשלה פרסמה סרט, תשדיר שירות, לחקלאים, בבקשה, בדרישה, שיתחילו לגדל קנאביס לטובת המלחמה האמריקאית. אוקיי, אבל אנחנו מדברים על שימושים לא רפואיים, אלא שימושים יותר תעשייתיים, חבליים. כן, הקנאביס היה בשימוש, אפילו הנרי פורד, מייסד חברת פורד, חברת הרכבים, אחד הדגמים הראשונים של החברה, היה מיוצר כולו מקנאביס, ואפילו נסע על דלק שהופק מקנאביס. אז השאלה מתבקשת היא, מה קרה שפתאום מצמח שהוא רפואי, בריאותי ומשמש לתעשייה, פתאום זה נהיה צמח שהוא סם מסוכן ואסון לכולם. הסיפור הוא די פשוט בסך הכל. בשנות ה-30 עברו מהפקה, מעיבוד ידני של הקנאביס,
המציאו מכונות ראשונות שהעבירו את התהליך לאוטומציה. במקביל, הומצא הפטנט הראשון על סיב הניילון. הפלסטיק נכנס לעולמנו, בסך הכל לפני 80 שנה, על ידי תאגיד דופונט. מי שהיה משקיע הגדול בדופונט היה שר האוצר האמריקני, אנדרו מלון, והוא מינה את קרוב משפחתו, הארי אנסלינגר, לראש הסוכנות החדשה למלחמה בסמים. ככה בתוך שבועיים, שבועות בודדים, הקנאביס, הצמח הפלאי ושעוזר כל כך הרבה לתעשייה, הפך לסם מסוכן, הדביקו לו את הכינוי מריחואנה, כינוי גנאי כמובן, וכך הוא הפך לבעצם סם מסוכן. הממשלה, השיא הגיע כשהממשלה הפיקה סרט באורך מלא, שנקרא ריפר מדנס, שיגעון השחטה נגיד, שבו היא מזהירה את הציבור מפני הסם המסוכן מריחואנה. תן לי לראות את השפעותיו האיומות של הקנאביס על נפש הזה, בבקשה. But at a terrible price. Debauchery, violence, murder, suicide, and the ultimate end of the marijuana addict. Hopeless insanity. לא יאומן. כן, אנחנו רואים את זה היום, זה נראה... צריך להחרים את מוצרי דופונט. כן, זה נראה מופרך כשאנחנו רואים את זה היום, אבל למעשה השיטה הזאת, הגישה הזאת, המשיכה במהלך 80 שנים, עד השנים האחרונות, וגם בישראל ב-2006 הייתה כותרת גדולה, נלחמים בסם המוות, בגרס המוות. תשדיר שירות של הרשות למלחמה בסמים הציג את משתמש הקנאביס כמחבל מתאבד שאומר שלום להורים והולך לגן עדן. בוא נראה את הקטע. לא מאמין. אני עומר קנדל, בן 16 מרעננה, נפרד היום מהוריי ורד ושמואל ומאחותי קרן, ויוצא למסיבה בתל אביב. יש רק דרך אחת להשתחרר באמת. נשתכר, ניקח סמים, נדפוק את הראש. אל תבכי, אמא. אני הולך לגן עדן. אבל הם השתנו. כן, הם השתנו מן הקצה לקצה. נכון, חל שינוי בשנים האחרונות, שינוי מבורך. שנתיים האחרונות במיוחד, אנחנו רואים בארצות הברית כבר יש 19 מדינות שאין בהן הפללה, זאת אומרת, הקנאביס הוא לא חוקי, אבל לא מכניסים לכלא אף אחד ולא רושמים תיקים פליליים כמו בארץ. 2013 הייתה שנת שיא, כאשר שתי מדינות בארצות הברית, קולורדו וושינגטון, העבירו חוקים ללגליזציה מלאה של קנאביס בעצם. תוכניתנו אגב איננה תומכת בלגליזציה. כמובן. וגם איננה מתנגדת לה, היא בכלל לא מתעסקת בלגליזציה, אלא בזכויות החולים. איך הלגליזציה משפיעה או לא משפיעה על החולים? משפיעה מאוד, כי כמו שאנחנו רואים, כמו שתמר זנדברג אמרה מעל דוכן הכנסת, החשש הזה של מערכת הבריאות מפני הזליגה, מה שהם קוראים, גורמת לזה שהם מחזיקים את הקנאביס בכוח. אבל אנחנו רואים בשנים האחרונות שינוי. שנה הבאה, 2014, יש כבר הצעות חוק בארצות הברית, שבהרבה מדינות הולכות לעשות כנראה לגליזציה, וזה ימשיך ככה כפי הנראה עד 2016, וב-2016 נקבע דיון באום, שבו האום הולך להכריז שהמלחמה בסמים עבד עליה כלח, והגיע הזמן להפסיק אותה. כל הסמים או רק... לא, מתעסקים בקנאביס בגדול. אני מקווה שאנחנו נהיה פה כדי לעקוב אחרי הסיפור הזה. תשמע, עם תור למרפאת כאב, שמענו קודם, זה שנה ו3 חודשים, לדיון באום זה 3 שנים. כן, יש עוד 3-4 שנים. כדאי להירשם עכשיו, ואחר כך לקבוע את הנושא. מודים לך מקרב לב, תודה רבה רבה. עד כאן תוכניתנו הראשונה, שאיפות גדולות. מודים לכם על הצפייה, ומאחלים לכם כמובן שלא תצטרכו מרשם, ואם אתם צריכים מרשם, שתקבלו אותו, ואם תקבלו את המרשם, שתקבלו את החומר, ואם אתם מקבלים את החומר, שיהיה כבר חומר טוב. להתראות.